התיישבות 2000 הוא פרויקט שמטרתו טיפוח קשרים בין ישראלים תושבי בית שמש ומטה יהודה ויהודים החיים בוושינגטון ובדרום אפריקה. אורטל גנון בודק את איך הפרויקט הזה יחזק את העיר. אנחנו מבינים ומאמינים שהתפוצות זה חלק מהעם היהודי וזה כנראה לא משהו שיתבטל. ולכן כדי להישאר עם יהודי גדול וחזק צריך לאחד וללכד אותו באמצעות האנשים ולא באמצעות סיסמאות. מטה יהודה, בית שמש, וושינגטון ודרום אפריקה. צריך אפילו חובה ליצור קשר עם יהדות התפוצות. הקשרים שאנחנו קוראים להם אדם לאדם, people to people, אלה הקשרים הכי טובים. הם יוצרים מציאות, הם משלימים את מה שאתה שומע בתקשורת, לרוב מה שמדווח על ישראל בעולם הוא לאו דווקא על הצד החיובי, ואנחנו משלימים את התמונה. אנחנו מאמינים שדרך הסיפורים האנושיים האלה, הקשרים נוצרים יותר טוב. בית שמש ומטה יהודה לא נתפסות כנקודות אור בחברה הישראלית, ולמרות זאת אולי בגלל, דווקא מכאן הסוכנות מייצרת שגרירים. המפגשים קורים גם פה וגם שם. יש לנו, אנחנו מארחים כ-40 משלחות, רק מוושינגטון ודרום אפריקה כל שנה. הן משלחות שמגיעות לארץ ומקדישות פרק זמן מתוך השהות שלהן בארץ לבוא אלינו ולפגוש אותנו. ואנחנו גם שולחים עשרות מתושבי האזור בכ-10 משלחות בשנה לוושינגטון ולדרום אפריקה כדי לספר את סיפורם. ביקרתי גם בדרום אפריקה וגם בוושינגטון. בית שמש מאוד מעניינת אותם. התדמית של בית שמש יכולה לעלות כשדוחפים כזה דבר שבעצם רוצים לשלב את את הצרכים של הקהילה האתיופית על ידי שאנחנו נחשוף את התרבות, נחשוף את הדברים הכל כך יפים. דליה היא מתנדבת שחזרה לאחר שנת שירות בוושינגטון, עצם מקום מגוריה בבית שמש, אילץ אותה להתמודד עם שאלות לא פשוטות. בתור אישה היה לי קצת יותר, היה צריך לרסן יותר את הרצון להגיד כן, איזה מעצבן זה, אבל באמת שאפשר היה להסביר את זה בצורה טובה, והם הבינו את זה גם ברוח טובה, והם הבינו שבית שמש זה לא רק מה שהיה בכתרות, ואני חושבת שזה חשוב שהיינו שם בשביל להסביר להם את זה. מטרת הפרויקט היא לשפר את התדמית של הפריפריה בעולם, וכמובן למשוך את התפוצות חזרה לארץ. המשפחה המארחת שלי עכשיו מגיעה לבית שמש, וכל שאר המשפחות שעבדנו איתם בבתי ספר מתים לבוא לבית שמש. לאור הצלחת הפרויקט, אולי אף כדאי לייצר מיזם מקביל גם לתושבי המרכז, כדי שיכירו טוב יותר את הפריפריה.